כפתור שלך. תן, נו. תן עבודה. תן, אתה לא זה, תן. מיקי, נו באמת, אתה לא חותר. מיקי, אחר כך תגיד שחתרת. לא שאתה מצחיק את עצמך. לא חותר הפרנקוביץ' הזה, הבאנו אותו פה שיחתור. חשבתי הוא ייתן חתירה. שי, תחתור אתה, מיקי לא חותר. אני עסוק. יש גלים היום אבל, אה? יש קצת. צריך קצת לרסס פה איפה המטוס, ניתן לנו סוס ככה, שיבוא, תזרוק בהתחלה. אני דווקא תירס, אני לא רוצה שהבאת לי... לא, פיתה, זרוק פיתה, משהו. תסחף, תן לו משהו שיריחו, אחר כך הם יבואו. יש לי פה ונילה. יש לי גם. הזכרתי פתאום שיריחו. אמר מיק, מיק! תראה, אנחנו הלכנו לעזאזל. אין בעיה. חזרנו. יאללה, אין עוד הרבה עד המצוק. אין עוד הרבה, שמעת? הוא יושב שם מניאק, אין עוד הרבה. שרוצה שאני אחליף אותו? קשה לך עם המצלמה להחזיק אותה? כן, קשה. תביא. תחתור רגע אתה, קח. רגע, סיבבתי אותנו יותר מדי. הנה, החזרתי. אבל אתה עם הגב אלה, רציתי לצלם אותך, ילץ. ילץ.